זה לא שתגידו, טוב, השם עוזר אותך, ואתה תסתדר לבד. אי אפשר להסתדר לבד, אל תבלבלו את השכל. אין מציאות כזאת. אם השם עוזב את האדם, ואין לאדם ברכה של השם, אי אפשר להצליח. זה דרך לכישלון חרוץ. זה בשר, זה רואו, זה ארור הגבר. זה תוצאתו ארור, תוצאתו כללה, תוצאתו חורבן, תוצאתו אי הצלחה. נקודה. אז מה אנחנו בוחרים? מה אנחנו בוחרים? אנחנו בוחרים בחר ריבונו של עולם. אנחנו בוחרים, איך אומר דוד המלך? דרך אמונה בחרתי, ועל אל בצע. אתם יודעים מה זה? אני בחרתי בדרך אמונה, ועל אל בצע. לא דרך של בצע, בצע כסף, או בצע, דרך של גניבה. כן, אורחות כל מוצא, הבצע את נפש בעליו ייקח. מה זה בצע? זה גניבה. לא בחרתי בדרך של גניבה. מה אני עושה? גונב דעת עליון. משקר את עצמי. לא! דרך אמונה. אני הולך בדרך אמונה. כי כל מצוותיך, אמונה. תכלס, רבותיי, כל מעמד ליל הסדר, כל מעמד קריא שאנחנו לומדים את עשרת המכות, הכל, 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 זה להביא את האדם לאמונה שלמה בבורא יתברך. למה השם יקרא במצרים 10 מכות, לא יוכל לחסל אותם מכה אחת, הוא צריך להתדיין עם פרעו, שלח אותם, אל תשלח אותם. זה כדי ללמד אותנו אמונה, לראות שהשם שולט בדם, בצפרדע ובכינים, שולט במים, שולט ביצורים הקטנים, שאפילו המצרים אמרו אצבע אלוהים, כי אם לא שולט, כי שוב לא שולט פחות מכעד השעה. כן, על זה אחד מכת בכורות, להראות שליטה בחיי האדם, גם לחיים שלך ביד של השם. אם השם לא רוצה שאדם יקום מחר בבוקר, הוא פשוט לא יקום מחר בבוקר ברמינן. ואתה צריך להגיד בבוקר, מודה אני לפניך, תודה שכשהחזיר לך את הנשמה, הלכת לישון, אתה מפקיד את הנשמה בידו, ויאבקדך בידך וקידוך בידית אותי אדוני אל אמת. אתה מברך בבוקר השם, מחזיר נשמות לפגרים מתים. כן, אח שלי, היית מת. כל מה שיש לנו זהו, זה בלעדיו אין כלום. אז מה נשאר לנו? תגידו לי אתם. אתם יודעים מה נשאר לנו? להרים עיניים למעלה ולהגיד לו, ריבונו של עולם, אין לנו מלך אלא אתה. אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אם אתה לא תושיענו, מי יושיענו? כשאדם משליך את עצמו, את כל הכל כולו לידיים של השם, ואומר לו, ריבונו של עולם, דע לך, אם אתה לא עוזר לי, אני מת. או, אתה סומך עליי, אני חייב לעזור לך. תעזור לי, כן, אתה יודע, יש עוד כמה שעוזרים לי בדרך, אתה יכול גם אתה. תסתדר איתם, אני הלכתי. אני לא פה. אין אף אחד. אמונה מוחלטת, אבסולוטית, שאין עוד מלבדו. זו ההצלחה שלנו.